מרימים את העיניים לשמיים, מבקשים את רחמיו ומתפללים לפניו. אין עצה יותר מתפילה. השם ברוך הוא רוצה שיתפללו אליו מקטן ועד גדול, שירימו את עיניהם לשמיים ויבקשו כל אחד בפשטות, אפילו בפה שלו, אפילו רחוק שברחוקים, אפילו דל שבדלים, אפילו אדם שהוא רחוק מאוד באמונה ורחוק מאוד ממנו יתפרח. רק תפילה חרישית קטנה עם מבט לשמיים, בבקשה, השם ברוך הוא אלוהי ישראל, אדוני צבאות עמנו משגב לנו כוב סלע, אדוני צבאות אשר אדם מותח בך, אדוני אשי המלך יעננו ביום קורנו, לבקש את עזרתו של הבורא ברוך הוא, וכוחו ועוזו גבורתו של השם הם לאין שיעור. צריך לעצום את העיניים ואז לפתוח אותם ולראות את השם, והנה השם ניצב עליו. לראות שהשם הוא לפנינו, הוא פה. לחשוב שהשם רק למעלה, זה לא הדרך. הדרך שאנחנו אומרים מלוא כל הארץ כבודו, הפירוש הוא פה, הוא כאן, הוא איתנו, הוא שומע אותנו, הוא מבין אותנו, הוא רואה אותנו, הוא יודע אותנו. הקשר שלנו אליו צריך להיות כל כך חזק, בלי פחד ובלי מורא, לשתף ולבקש אותו. אנחנו לוחמים במטרה לנצח בשביל ארץ הקודש, על ארץ ישראל, ארץ אשר עיני אדוני אלוהיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. ואנחנו חייבים להיות מלאים בתקווה וכוח וגבורת הלב, ולא לפחד משום דבר שבעולם, ולהיות מאוחדים ולהיות גיבורים, ולא לנסות לחפש אשמים ולהאשים איש את רעהו. ולוטחים בהשם ברוך הוא, לא יראים ולא מחטים ולא מפחדים משום דבר שבעולם, רק מהשם ברוך הוא אלוהי ישראל. מרימים את העיניים לשמיים, מבקשים את רחמיו ומתפללים לפניו.